האם יכול להיות שנמצא פתרון למשבר הדיור ולא סיפרו לנו? יכול להיות שיש מדינה שמעניקה מגרשים למגורים בחינם? באיזה מדינה קורה הפלא הזה? הנה המודעה שראינו הבוקר בעיתון, כחולמים היינו. מודעה רשמית, מדינת ישראל, הרשות לפיתוח והתיישבות הבדואים בנגב, המדינה מעניקה מגרשים למגורים לתושבי ביר הדאג'. המדינה קוראת לתושבים להגיע בהקדם למשרדי הרשות כדי להסדיר התיישבותם כחוק במגרשי קבע שיוקצו לזכאים ללא תמורה ולמי שאינם בגדר זכאים במחיר מסובסד. מה עשו תושבי ביר הדאג' שמגיע להם כל הטוב הזה? כדי להסביר צריך לחזור אחורה. שנה בדיוק, אוגוסט 2016, כוח משטרה מלווה פקחים שבאו לחלק צווי הריסה למבנים בלתי חוקיים באותו יישוב ביר הדאג'. הנה שלטון החוק נס על נפשו. סגרו את החלונות. איפה כולם? אין, אבל מה אתה רוצה שמעשה? חכו, אל תדעו. בסדר, זה מוגן. אל תיתן להם את השמשה הקדמית, כן? כן. כן, אז תכירו את ביר הדאג', בשמו העברי, באר חיל. זה סמוך לקיבוץ רביבים שברמת נגב, 20 דקות מבאר שבע. ביר הדאג' הוא אחד מכאבי הראש הגדולים של המחוז הדרומי במשטרה. כנופיות סוחרי סמים, פרוטקשן, בנייה בלתי חוקית, הפקרות מוחלטת, ואפילו פחד, כמו שראינו בסרטון, של אנשי אכיפת החוק להיכנס לכפר כדי לחלק צווי הריסה במקום. השכנים מהיישוב הסמוך רתמים קוראים לזה אינטיפאדת ביר הדאג'. ראשיתה של הבנייה הבלתי חוקית שם טריה יחסית, 1993. כעבור 10 שנים, ב-2003, כבר הכירה המדינה ביישוב הזה, אבל הניסיונות להסדיר את הבנייה הבלתי חוקית כשלו בגלל גובה הפיצוי שדורשים הבדואים שיושבים שם על הקרקע. אז עקשנות בשילוב של אלימות הביאו לתוצאה שראינו היום. הנה שוב המודעה, מגרשים בחינם, ואל תהיו בטוחים שזה הסוף. לא בטוח שזה ירצה את התושבים, וסביר מאוד שהשלב הבא יהיה גם קרקע בחינם וגם פיצוי. אז מה הסיכוי שלכם כאזרחים שומרי חוק לזכות בסידור כזה? מה הסיכוי של צעיר או צעירה לקבל קרקע בחינם מהמדינה? יוזמות כאלה הרי היו בעבר. הנה תזכורת משנת 2010, אפילו הייתה אז כותרת ראשית יפה בעיתון, מגרש חינם לכל חייל קרבי. אבל מה שטבע בים של בירוקרטיה, חוסר כדאיות או סתם חמדנות של מינהל מקרקעי ישראל, הנה ראינו הבוקר, הוא אפשרי במגזר הבדואי. את ההסבר לכך מספק מול המצלמות בכיר ברשות להסדרת התיישבות הבדואים, וההסבר הוא שבעצם כולנו תמימים, כי תמיד חשבנו שיש רק את החוק של מדינת ישראל, אז חשבנו. אנחנו רצופים תביעות בעלות, ואנחנו בניגוד לכל הגופים האחרים, יש לנו פה שתי מערכות חוקים שאנחנו צריכים לטפל בהם, המערכת חוקים של מדינת ישראל הרגילה, ויש מערכת חוקים פנימית של המגזר הבדואי, שגם איתו אנחנו צריכים להתמודד, והוא בעצם משפיע מאוד על הסדרת ההתיישבות. אז הנה בתוך כמה דקות למדנו שיש פתרון למצוקת הדיור בישראל. יש מגרשים בחינם, צריך רק לא לפספס את המודעה המתאימה בעיתון. ואם באתם, ביקשתם וגלגלו אתכם מכל המדרגות, נסו במסלול החוק הבדואי. ראיתם, זה עובד.